שלום לכם, Open shortest path first, OSPF, כנראה פרוטוקול הניתוב הפנים ארגוני הנפוץ בעולם. זהו פרוטוקול ענק עם המון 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 דברים שאפשר ללמוד עליו ולדעת עליו כדי להפעיל אותו ולקנפג אותו ולכוון אותו עם אזורים ועם שכנים ועם טופולוגיות ודאטאבייסים. אני רוצה לנצל הזדמנות זאת כדי לדבר על קצת מן הרעיונות הבסיסיים של הפרוטוקול הזה. אין כנפוגים כן בסרטון הזה, יש אך ורק תיאוריה לגבי היסודות הרעיוניים של OSPF. בסרטון הזה נדבר על טבלאות של OSPF, על טבלת השכנים, על טבלת הטופולוגיה, על טבלת הניתוב. נדבר על אזורים של OSPF, ונראה את החשיבות שבחלוקה לאזורים, ומדוע מחלקים לאזורים. נכיר את סוגי האזורים, וגם נקדיש כמה דקות לדבר על מדוע חשוב לתכנן באופן היררכי את הרשת שלנו. מונחים ורעיונות של OSPF, כמה דברים שכל מי שרוצה להתעסק עם פרוטוקול OSPF חייב לדעת. בואו נתחיל מ... טבלאות שנתבים מחזיקים. כל הנתבים ב-OSPF, אם זה נתב 6, או נתב 1, או נתב 2, שמריצים OSPF, מחזיקים בזיכרון שלהם, ברם שלהם, שלוש טבלאות שהפרוטוקול יוצר כדי שהוא יוכל לעבוד. בואו נראה איזה טבלאות אלה. טבלה מספר אחת היא טבלת שכנים. טבלת שכנים, וכשמה כן היא? אומרת, זאת אומרת שכל נתב מחזיק רשימה של הנתבים השכנים שלו. ובמקרה זה ל-R6, יהיה את השכן R1, R2, R4, אלה השכנים שלו. אחרי ש-OSPF יוצר יחסי שכנות, והוא מוצא נתב שמסכים להיות שכן איתו, ונדבר על התהליך הזה יותר לעומק בהמשך, אם הוא מוצא נתב שמסכים להיות שכן איתו, הנתב יחליף איתו את המידע שלו, את כל מה שהוא יודע, אז בואו נגיד ש-R2 עכשיו ישלח ל-R6 את כל הרשתות שהוא מכיר, ו-R1 ישלח ל-R6 את כל הרשתות שהוא מכיר, ו-R4 ישלח ל-R6 את כל הרשתות שהוא מכיר, ו-R6 ייקח את כל המידע הזה ויכניס אותו לטבלה שנקראת טבלת טופולוגיה, או דאטאבייס, לפעמים קוראים לו גם דאטאבייס, של OSPF, ובתוך הטבלה הזאת יהיה את כל המידע על כל הרשת ש-R6 אסף מהשכנים שלו. ואחרי של-R6 יש מידע על כל הרשת, הוא ייקח מתוך, התו... מתוך הטופולוגיה הזאת, ישלוף את הנתיבים הטובים ביותר, ויכניס אותם לתוך טבלת הניתוב, הניתוב, ושם ישכנו הנתיבים ש-R6 חישב באמצעות האלגוריתם SPF, shortest Past path first, שלף מתוך הטופולוגיות, את הנתיבים הטובים ביותר ואותם הוא התקין או הכניס לתוך טבלת הניתוב שלו. כל הראוטרים של OSPF מחזיקים את שלושת הטבלאות האלה. וזה מאוד חשוב להבין את הטבלאות האלה כדי להבין עוד נושא מאוד עמוק ב-OSPF שנקרא חלוקה לאזורים. אז בואו נראה כיצד הדברים האלה עובדים ביחד. OSPF מחולק לאמור לאזורים, זה יהיה אזור אחד, שפה נקרא Area 0. וזה יהיה אזור נוסף, שנקרא אריה 45, ויש לנו כאן עוד אחד, אריה 23, והרעיון של לחלק את הרשת לאזורים, הוא כדי לשמור על טבלאות קטנות ככל האפשר, ובמיוחד טבלאות הטופולוגיה וטבלאות הניתוב שלנו. אם יש לנו רשת מאוד מאוד גדולה, שפרוסה על, על פני כל העולם, וזה בהחלט יכול להיות, אנחנו נקבל עדכונים משכנים. כה רבים שהזיכרון של הנתבים שלנו די יתפוצץ מהם. פשוט יהיה לנו יותר מדי מידע, והרבה מאוד מידע שהוא גם לא תמיד רלוונטי לנו. אני אדגים אה, באמצעות אנלוגיה למה הדבר דומה. <laughs> הדבר דומה למפות. פעם היו מפות, היום יש ווייז, אבל פעם היה לנו מפות. פעם, אם היינו רוצים לדעת איך מגיעים ממקום למקום, היינו פותחים את המפה עם כל הקיפולים האלה, שאף פעם אף אחד לא יודע בדיוק איך לקפל אותן חזרה. כמו שהם היו במקור, היה לנו תמיד בצד של האוטו, ואז בואו נגיד שאנחנו רוצים לטייל בתוך תל אביב, נסענו לתל אביב, זאת תל אביב, תל אביב, יש לנו מפה של כל ישראל, זה מפה של ישראל, מפה של ארץ ישראל, ואנחנו רוצים לטייל בתל אביב. אז אנחנו פותחים את המפה, ואנחנו מגיעים לתל אביב, ועכשיו אנחנו קצת בבעיה. מכיוון שהמפה של ארץ ישראל אמנם מכילה את תל אביב, אבל היא אולי תכיל כמה רחובות בודדים בתוך תל אביב, ובוודאי לא תהיה מאוד מפורטת לגבי תל אביב. ומעבר לזה, אמנם אנחנו רוצים לטייל בתל אביב, אבל יש פה גם את אילת, וגם את ראשון לציון, וגם את עכו, וזה מסודר בדיוק כמו שזה בעולם האמיתי, כפי שאתם רואים. <laughs> יש לנו... חוץ מעכו את חיפה, ויש לנו עוד המון המון ערים בישראל שכרגע אמנם נמצאות במפה שלי, אבל אני בכלל לא רוצה לטייל בהם, אני רוצה לטייל בתל אביב, אז למה אני בכלל צריך לסחוב את כל שאר המידע הזה? בקיצור, זה הרעיון. מה שאני צריך זה לא מפה של ארץ ישראל, אם אני רוצה לטייל בתל אביב, אני צריך מפה של תל אביב, ולא של משהו אחר. והרעיון של חלוקה לאזורים הוא בדיוק הרעיון הזה. אנחנו נגיד לצורך הדיון שלנו, ש-area zero זה... תל אביב, אוקיי? Okay? זה תל אביב. והטבלת טופולוגיה שלנו, שהראוטרים האלה כולם שותפים לה, כל ראוטר שהוא נמצא בתוך תל אביב, הנה נמצא עוד כמה עיגולים כאלה שהם מייצגים ראוטרים, הנה עוד ראוטר ועוד ראוטר, כל הראוטרים שיושבים בתוך תל אביב, בתוך האזור אפס שאנחנו כרגע לצורך העניין מדמים אותו לעיר תל אביב, כל אחד מהם מכיל בדיוק את אותה מפה, נעשה הפעם מפה של העיר תל אביב. והן הרחובות של תל אביב, הרחובות של תל אביב, ופה זה הים, אפשר לנסות אותו בכחול, ים. <laughs> ויש לנו את כל הדרכים להגיע ממקום למקום, נגיד מרחוב פלורנטין לכיכר המדינה, אוקיי? Okay? וכל הראוטרים פה יודעים על כל הדרכים האלה, יש להם את אותה מפה. ונחבר אותם רגע אחד לשני, שיהיה לנו איזושהי קישוריות כאן. כל הראוטרים מחוברים. ונגיד אה, הראוטר הזה כאן, יסתכל במפה שלו ויגיד, אוקיי, אני צריך להגיע לכיכר המדינה, אז אה, אני אקח את הנתיב הזה, זה הנתיב הכי טוב שלי. ואת הנתיב הזה, הוא ישלוף מתוך טבלת הטופולוגיה שלו, ויכניס אותו לתוך טבלת הניתוב שלו. ואילו למשל, ראוטר נוסף שיושב במקום אחר בתל אביב, שגם הוא... רוצה נתיב לכיכר המדינה, כמובן יהיה לו נתיב אחר, כי אם הוא נמצא כאן, הוא לא ילך באותו נתיב שהראוטר שנמצא בדרום העיר משתמש בו כדי להגיע, אלא הוא ייצר לו נתיב משלו, קצר יותר, שמוביל אותו ליעד. אז למרות שלכל הנתבים שלנו יש בדיוק את אותה מפה, כמובן שבכדי להגיע ממקום למקום בתוך העיר, אנחנו ניקח את הנתיב הטוב ביחס למקום שבו אנו נמצאים, ולא... אין לזה נתיב טוב באופן אה, מוחלט, כי הרי אנחנו מטיילים בעיר וזה משתנה. אז הרעיון של אזורים הוא בדיוק זה. אם אני מטייל בתוך תל אביב, אני רוצה מפה של תל אביב. אני לא רוצה מפה של בת ים, אם זאת בת ים, בגלל שאין לי שום, בת חם יצא לי, אין לי, אין לי שום צורך להחזיק מפה של בת ים בזמן שאני מטייל בתל אביב. ו... ההקבלה שלנו לעולם הראוטרים היא שראוטרים ששוכנים באזור 0 לא צריכים לדעת שום דבר מפורט על אזור 23 או שום דבר מפורט על אזור 45. הדבר היחידי שאולי הם כן צריכים לדעת זה איך מגיעים לאזור הזה. זאת אומרת, הם צריכים לדעת אם אני נמצא, ניקח צבע אחר, אם אני נמצא כאן, אני המטייל שנמצא כאן ואני רוצה לנסוע לבת ים, אני צריך לדעת איך להגיע ליציאה מתל אביב. אז אני צריך לדעת שאני יכול להגיע... לכאן, וזה יוביל אותי לבת ים. וברגע שאני אעשה את המעבר מתל אביב לבת ים, ואגיע לבת ים, אז הראוטרים של בת ים הם אלה שיכילו את המפות המפורטות לגבי הנתיבים בתוך בת ים. ואז הם יוכלו לעזור לי להגיע ליעד שלי, נגיד שאני רוצה להגיע לרחוב יוסף טל 49. כי שם אני רוצה להגיע. אז כל עוד אני נמצא בתל אביב, אני כמובן לא צריך מפה של בת ים, אני רק צריך לדעת איך להגיע לבת ים. וברגע שהגעתי לבת ים, הנתבים בתוך בת ים ידעו לנתב אותי ליעד שלי. אז כל הרעיון של חלוקה לאזורים היא להגביל את גודל המפות שלנו, את גודל הטבלאות של הטופולוגיה, ובמקביל להגביל את גודל טבלאות הניתוב שלנו, שבמקום שבתוך תל אביב יהיה לי פירוט של כל הנתיבים שיש בבת ים, כל מה שיהיה לי בתוך תל אביב, כל מה שאני אדע בתוך תל אביב זה שיש מקום כזה שנקרא בת ים, ואיך מגיעים אליו. אז זה הרעיון של אזורים, ועכשיו בואו נסתכל קצת על השמות האמיתיים שלהם, שהרי בתוך OSPF זה לא יהיה באמת בת ים ותל אביב, אלא שמות אחרים, כדי שגם נוכל להראות את הידע שלנו כשאנחנו באים, אני יודע מה, להיבחן או להפעיל OSPF. אז ב-OSPF, האזור הראשון והחשוב זה האזור הזה, נקרא Area 0, או אזור 0, והוא ה-Backbone של הרשת שלנו. הוא האזור המרכזי של הרשת שלנו, והחוקים של OSPF מחייבים שכל אזור אחר, נגיד אריה 23 או אריה 45, כמו באיור שלי, יהיה להם חיבור עם ה-Backbone. זאת אומרת, אני לא יכול עכשיו ליצור פה אזור ולקרוא לו ערי 12 אוקיי? בלי שיהיה לי חיבור ישיר, איזשהו נתב שמחבר אותי ישירות לאזור 0. לחוק הזה, יש איזושהי הסתייגות, אפשר לרמות את OSPF לעניין הזה, אבל אנחנו לא עוסקים בזה כרגע. בעיקרון, עיצוב נכון של OSPF אומר, כל האזורים צריכים להיות מחוברים לאזור 0. אזור 0 נקרא ה-Backbone שלנו, אזור שהוא לא אזור 0 נקרא regular area, אזור רגיל, ויש לנו עוד איזשהו... פה. האזור הזה, שהוא לא אזור של ospf הדבר הזה מייצג רשתות חיצוניות, יכול להיות שפה אנחנו מריצים RIP, או שזה האינטרנט, או EIGRP, או כל דבר אחר, אבל משהו שהוא לא שייך ל-OSPF, ונקרא external networks, ותכף נרחיב על זה. ב-OSPF יש לנו כמה סוגי נתבים. קודם כל, יש לנו נתבים כאלה. כמו R6, שהם נתבים שהם חלק מאזור, נתבים רגילים או regular router, שאין להם שום תפקיד מיוחד מעבר להיות נתב בתוך אזור. אז R6 הוא כזה, ו-R3 הוא כזה, וגם R5 הוא כזה באיור שלנו. ולעומת זאת, בנוסף, יש לנו גם נתבים שנקראים ABRים. Area Border Routers, ואלה נתבים, כמו R2, שיש להם תפקיד לחבר בין אזורים, או בין אזור. 0 לבין אזור נוסף. אז הנה, ל-R2 יהיה ממשק שמחובר לאזור 0 ויהיה לו עוד ממשק שמחובר לאזור 23, מה שאומר של-R2 יהיו טבלאות טופולוגיה הן של אזור 23, זאת אומרת, R2 יכיר את כל מה שקורה בתוך אזור 23, ובנוסף, R2 יכיר את כל מה שקורה בתוך אזור 0. Area Border Router מכיל את המידע של כל האזורים שאליהם הוא גובל, ואגב, יכול להיות פה עוד אזור, כן? ואז יהיה לי אפילו עוד יותר מידע בזיכרון של הראוטר הזה. הרעיון הוא, שזה ש-R2 מכיר את כל האזורים שיש ב r 23, לא אומר שהוא מפרסם לתוך אזור 0 את כל הפירוט של הנתיבים שיש כאן. אני אתן לכם דוגמה. בואו נגיד, שפה בפנים יש לי את כל הרשתות הבאות, 10, 0, 1, 0, 10, 0, 2, 0, 10, 0, 3, 0, 10, 0, 4, 0, כולם לוחסן 24 ביט, כלומר, כולם רשתות שמתחילות ב-10, 0, 1, 10, 0, 2 וכולי. ועכשיו, אלה הרשתות של אזור 23. כדי לצמצם את טבלאות הניתוב שלנו, אין שום צורך ש-R2 ייקח את כל הרשתות האלה ויפרסם אותן אחת-אחת. לתוך אזור 0, מה שהוא יכול לעשות זה לסכום את הרשתות, לעשות Route Summarization, סכימה של הרשתות, ולצורך הדיון שלנו נגיד R2 יכול פשוט מאוד לספר ב-area 0, שכל מה שמתחיל ב-10-0, נוכסן 16 ביט, כל הרשתות האלה נמצאות אצלו, ורק את זה לפרסם לתוך אזור 0, וכך כל נתב כאן שרוצה להגיע למשהו שמתחיל ב-10-0, פשוט יודע שהוא צריך לגשת ל-R2, ולא מעניין אותו הפירוט הפנימי, לא מעניין אותו לדעת שיש פה עוד הרבה הרבה תת רשתות בפנים, הוא רק רוצה לדעת איך להגיע לכל מה שמתחיל ב-10-0, או אם נחזור לאנלוגיה שלנו, מי שנמצא בתוך תל אביב, לא מעניין אותו הפירוט הרחובות של בת ים, הוא רק צריך לדעת איך להגיע לבת ים. אז ה-ABRים, אלה הראוטרים ב-OSPF שיכולים לעשות summarization, ראוטרים רגילים, כאלה שנמצאים בתוך אזור, לא יכולים לעשות summarization. אין להם את האופציה הזאת, הם מחזיקים אך ורק את טבלת הטופולוגיה המאוד מפורטת שלהם, והכניסו לטבלות הניתוב שלהם את כל הנתיבים בצורה מפורטת. הנתבים היחידים שיכולים לסכום, כאמור, זה ה-ABRים שלנו, וכאן בטופולוגיה שלנו יש לנו שניים, זה ABR וזה ABR. יש עוד סוג של נתבים ב-OSPF שנקראים ASBR, Autonomous System Border Router. והנתב הזה גם הוא יכול לסכום, הוא יכול לעשות אה, אה, סכימה של נתיבים, אבל הרעיון אצלו הוא שהוא לא סוכם רשתות שנמצאות, שהן חלק, סליחה, מתוך OSPF, אלא הוא לוקח את הרשתות החיצוניות, אם פה יש לי את האינטרנט, או יש לי פה ריפ, או רשתות סטטיות, או דברים שהם... שהם לא חלק מעולם ה-OSPF שלנו, אז ה asbr יפרסם אותם פנימה לתוך, ה... לתוך עולם ה-OSPF שלנו, וכל הנתבים האחרים, אלה ואלה ידעו שכדי להגיע לרשתות החיצוניות, הם צריכים לשלוח את המידע ל-R1 שעובד בתור ASBR. הרעיון הזה של חלוקה לאזורים מחייב את מי שעובד עם OSPF להיות מאוד מאוד מדויק בתכנון של הרשתות שלו ולבצע מה שנקרא תכנון כתובות היררכי, אוקיי? Okay? התכנון כתובות צריך להיות היררכי. זה אומר שאני לא יכול פה עכשיו להתחיל לזרוק את 10, 0, 1, 0 כאן, ובאריה 23 ובאריה 45, להגיד, לא, פה יהיה לי גם 10, 2, 10, 0, 2, 0, ולזרוק פה את רשת 10, 0, 3, זאת אומרת, לא הגיוני לזרוק רשתות. לא עוקבות בכל מיני אזורים, בגלל שאז אני לא אוכל לעשות את הסכימה, והרשת שלי, כל, כל הרעיון של לפרק לאזורים... לא, לא יוביל לשום דבר, אני לא אוכל לצמצם טבלאות ניתוב, ובעצם אני יורה לעצמי ברגל. אז אם אני מתכנן ה-OSPF כמו שצריך, אז אני יכול להגיד, אוקיי, באזור 23 יהיה לי את כל הרשתות של 172, 16, 0, 0, כל מה שמתחיל בזה. ופה יהיה לי את כל הרשתות של 172, 17, 0, 0, ופה יהיה לי את כל הרשתות שמתחילות ב-10 וכולי, אני אשמור על תכנון היררכי, בכדי שאוכל לבצע סכימה של נתיבים, באמצעות ה-ABRים שלי וה-ASBRים שלי. בנוסף, עוד רעיון ועוד עוד צד מאוד מאוד חשוב לחלוקה לאזורים ולתכנון היררכי, הוא שבוא נגיד שכאן יש לי את כל הרשתות 172 כאמור, 161 ו-162, 163, 164, 165, ופתאום רשת 163 נופלת. אז בתוך אריה 23 ירוצו מלא עדכונים, היי hey, חבר'ה, רשת 172-16 נפלה וכולי וכולי וכולי, יהיה לי פה בלגן שלם של עדכונים, אבל כל העדכונים האלה לא יעברו לתוך אריה 0, בגלל שזה לא מעניין באריה 0 מה הרשת הספציפית שנפלה בתוך אריה 23. מה שמעניין באריה 0 זה איך להגיע לכל מה שיש בתוך אריה 23, וכך חלוקה לאזורים וסכימה של נתיבים. ותכנון כתובות היררכי מאפשר לנו לשמור או להגביל את כמות העדכונים לתוך האזור, וזה דבר מאוד מאוד חשוב כאשר אנחנו מוגבלים ברוחב פס, או כשאנחנו רוצים שהרשת שלנו, אה, הביצועים שלה יהיו מיטביים, אנחנו לא רוצים לשמוע את כל הקשקשת, אם נקרא לזה, הקשקשת ברשת, היי, hey, פה נפל לי רשת, תשמע, נפלה רשת, נפלה רשת, נפלה רשת, כל זה נחסם על ידי ה-ABRים שלנו, שום דבר מזה לא עובר. בין האזורים. בסרטון הזה ראינו קצת מן המונחים הבסיסיים של OSPF. דיברנו מעט מאוד על טבלת השכנים, דיברנו על טבלת הטופולוגיה, דיברנו על טבלת הניתוב, וכן ראינו את הרעיון של אזורים והחלוקה של אזורים, והסברנו מדוע זה חשוב וטוב, וכן הזכרנו את סוגי הנתבים השונים, יש לנו ABR ו-ASBR וראוטרים רגילים, וכן... דיברנו על מדוע חשוב כל כך לשמור על מבנה של כתובות היררכי ולא לזרוק רשתות איפה שבא לנו. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם. תודה ולהשתמע.